רוצה להזמין עכשיו חבר טוב, ותיק, מלווה את האירוע ואת הסלסה הרבה מאוד שנים, התקליטן הראשי של מועדון הוואנה קלאב בתל אביב. בואו נזמין אל הבמה את די-ג'יי צ'רלי פרץ. אני רוצה לרקוד. ערב טוב, תוכנית הסלסה, אילת, 14. ערב טוב, אריק, פרנקו. אין לנו זמן, שחור לבן, שנה את הגישה, היא אומרת. כמו שאתם יודעים, כל שנה אנחנו מעניקים מגן הוקרה לאנשים שמקדמים את הסלסה בישראל, תקליטנים, רקדנים, מפיקים, כולם. אני רוצה להעניק את המגן ההוקרה הזה לאיש, לאחד באגדה, אפשר להגיד, אגדה מהלכת, תקליטן בזכות, אחד התקליטנים הראשונים בישראל, הוותיק בישראל, אין ספור רקדנים, תקליטנים, הופעות, בתי ספר עבור דרכו, הכשיר אותם. באמת מוכשר מאוד, ואני יכול להגיד, לומר שהוא אחד ממייסדי הקונגרס הראשון כאן בישראל. הבן אדם הזה מגיע לו את כל הכבוד. אני בעצמי הייתי מעריץ שלו, לקחתי ממנו הרבה מוזיקה, פרגן, הערב אני מפרגן לו, ואני מבקש מכל הקהל באמת לקום על הרגליים, בבקשה, לקום על הרגליים, לא לשבת, לקום. תודה רבה. אני מתכבד להזמין אל הבמה את רונן בירן, המכונה די-ג'יי פאקו. אוהבים אותך, רונן! בוא אליי! בוא! מגיע לו פרגון, זה אגדה, אגדה. עדי, הערב אני מחזיר לו, אתה זוכר לפני 13 שנה, ב-2003, אתה העלית אותי כאן אל הבמה והענקת לי את מגן ההוקרה. אתם זוכרים, מישהו זוכר מי שהיה פה ב-2003? הוא העניק לי את המגן ההוקרה, הערב אני מעניק לך אותו. רונן, קונגרס הסלסה מוכיר את תרומתך לקידום הסלסה בישראל. אומרים לך המון תודה, ליאור פטל, החברים, כולנו, זה מגיע לך מכל הלב. רונן, זה בשבילך. די-ג'יי פאקו. לא אגזול הרבה זמן, אני רק יכול להגיד לכם ש... אני ממש מתרגש להיות פה, אני כמה שנים טובות לא הייתי בקונגרס, כמו שצ'רלי אמר. ליאור ואני, זה היה חלום של שנינו. ביחד ב-2001 עשינו את הראשון, ומאז תראו מה נהיה. הרבה חברים, הרבה תלמידים, הרבה אנשים, אל תיתנו לסלסה להפסיק. זה כל מה שיש לי להגיד לכם. עם כל הכבוד לבצ'אטה ולקיזומבה ולנננננ... סלסה. אני אגיד לכם את זה במשהו קטן. כשהייתי פעם במדריד, התקליטן שם אמר לי, למה כשיש כל הדברים האחרים אתה עומד בצד, כאילו? אז אמרתי לו, כי אני אוהב סלסה, אז הוא אמר לי, אתה סלסרו. תישארו, מזה אנחנו התחלנו. המון תודה לכולם, תמשיכו ליהנות. תודה לי. די-ג'יי פאקו, אוהבים אותך.